מי העסקת את התמונות? זה בתסלום, אה? בלשכת העיתונות. בלשכת העיתונות. חלק מהתמונות יש לי. אני מכיר אותן. מזכרת? כן. אני גם קניתי אותן בזמנו. הם עומדו למחירה בזמן המשפט, וקניתי את חלק גדול מהתמונות האלה. כן, אני מכירה את כולם. לא, אף פעם לא הבנתי. לא הבנתי, אני לא חושבת שאני מסוגלת להבין. עד היום. עד היום. זה הייכמן. פרצוף שלו. אוח. משפח הייכמן. אתה זוכר אותו? תראה, אני מבין שאתה היית עד במשפט הייכמן, נכון? כן. כתוב כאן, הנרי גרוס, בן 51, צלם, שעלה לארץ מפולין לפני 5 שנים, גולל לפני בית המשפט את פרשת חיסול גטו לודג'. כן. העד סיפר כי 120 אלף מיהודי לודג' מתו ברעב בשנים 1940 עד 1944, ושעוד 100,000 שולחו להשמדה במחנות המוות. העד, זה אתה. כן. הצליח לצלם בחשאי את מראות הגטו באותם הימים, ותמונותיו הוגשו כמוצגים לבית המשפט. אדולף אייכמן, תגיד לו לקום. אתה אדולף, בנו של אדולף קרל אייכמן? זהו כתב האישום נגדך, מטעם היועץ המשפטי לממשלה. אדולף אייכמן מואשם בזה כדלקמן. הנאשם בתקופה שבין 1939 לבין 1945, ויחד עם אחרים, גרם להריגת מיליוני יהודים, בתורת מי שהיה אחראי על ביצוע תוכנית הנאצים להשמדתם הגופנית של היהודים. תוכנית הידועה בכינויה הפתרון הסופי של בעיית היהודים. האם הבנת את כתב האישום? האם אתה מודה או אינך מודה בפרט האישום הראשון? Im Sinne der Anklage nicht schuldig. ברוח ההאשמה לא אשם. אם אתה מודה או אינך מודה בפרט האישום ה-15. Im Sinne der Anklage nicht schuldig. ברוח ההאשמה לא אשם. בבקשה, אדוני היועץ המשפטי. במקום זה, בו אני עומד... זה הנאום הפתיחה. ללמד קטגוריה על אדולף אייכמן, אין אני עומד יחידי. עמדי ניצבים כאן בשעה זו 6 מיליון קטגורים. אך הם לא יוכלו לקום על רגליהם, לשלוח אצבע מרשיעה כלפי תא הזכוכית ולזעוק כלפי היושב שם, אני מאשים. מפני שאחרם נערם בין גבעות אושוויץ ושדות טרבלינקה, נשטח בנהרות פולין, וקבריהם פזורים על פני אירופה, לאורכה ולרוחבה. דמם זועק, אך קולם לא יישמע. יהיה על כן אני להם לפה, ואגיד בשמם
את כתב האישום הנורא. אתה מכיר את זה? אני מכיר את זה. אני מכיר את זה. אתה כאילו מכיר את זה בעל פה. אני לא כאילו, אני מכיר את זה בעל פה. אני לא מכיר את זה בעל פה שאני יכול, זאת אומרת, אני מכיר את זה בעל פה, אני מכיר את זה פירוש. לא יכול לצטט מילה במילה, אבל אני מכיר את זה בעל פה, פירוש, פירוש. אני קראתי את זה יותר פעמים שקראתי את התנ"ך. בראשית 1960 נלכד בארגנטינה הפושע הנאצי אדולף אייכמן. בראשית 61 הוא הועמד לדין בישראל. כ-20 שנה חלפו מאז התרחשו הדברים באירופה ועד לשחזורם כאן בירושלים. זיכרונות שכבר החלו להיטשטש. צלילים נחלשים מעבר הולך ומתרחק, נאספו, רוגזו והוגברו כאן, נשלחים בעוצמה מחודשת לאנשים שעוד לא שכחו, ולכאלו שעוד לא הספיקו לזכור. פותחים, לכל שרק איתה אוזנו, גל חדש של זיכרונות קשים. זיכרונות משפט אייכמן. התקשר האוזנר לבד, ושאל אותי, אם אני יודעת שתופסו את אייכמן, והיא מעמיד אותו למשפט, אם היא יכולה להעיד. מה ששמעתי קצת עליו, על אייכמן, שבעיירה שלנו היו שומעים שמועות שהוא הראש מהאסס, הגסטאפ, אני יודעת מאיפה. לא תופסתי ככה הרבה. וזהו, אז הסכמתי. לא חששת? חששתי מאוד, מתחלה לא חששתי שום דבר, להפך. הייתי ככה, רציתי קצת לדבר, לספר מה שעבר עלינו. מי שזה, אולי בגלל בזכות זה, נשארתי בחיים וחובתי לדבר, לספר מה שקרה מהיירינו, מהמשפחה שלי. אז זהו, אז הסכמתי, ויום אחד, כמה ימים, ירושלים מונית, במונית, ונסעתי לזה, לירושלים. למשפט. למשפט, כן. In this trial, we shall also encounter a new kind of killer. The kind that exercises his bloody craft behind a desk. And only occasionally does the deed with his own hands. But it was his word that put gas chambers into action. He lifted the telephone. And railroad cars left for the extermination centers. His signature it was that sealed the doom of thousands and tens of thousands. I told him that no, come back sharp, Abdal Salem. I told him that the man was... Mustered. כן, מסתרת, וככה אני אצלם, אפילו כמה פעמים. אבל איך הסתרת את המצלמה? אני רציתי לתחת מעיל, ויש לי ככה רק שתיים, וסגר. תראה לי את זה. מה? אתה רוצה לראות? אני אעשה... כן, כן, תראה לי את זה. כן? כן, אז אתה רוצה לראה איזה... Я бы это искал איך אני אסלם, אתה צריך, כן? ואני הולך, אני ראיתי משהו, מה צריך לסלם, אני אסליח, ככה.
וככה. אני מבין שהסתכלת על הצדדים לראות אם אין גרמנים. בן קודם, היא הסתכל, או אין גרמנים או משהו. וגם כאן אני אסתכל, אני אסתכל לדברים, ואני אראה את זה בסדר. בסביבות שעה שתיים צלצלו אליי הביתה מהמערכת בתל אביב, ואמרו לי, אייכמן נתפס, ובן גוריון הולך להודיע את ההודעה הזו בכנסת. לא ידעתי מי זה אייכמן, והיה נראה לי שגם במערכת לא יודעים בדיוק מי הוא אייכמן. ואז הוחלט שיחלקו את העבודה במערכת, וכל אחד יעשה את תפקידו, מישהו בכנסת, מישהו בממשלה וכו', ואותי מינו להביא חומר על אייכמן, ללכת ולהשיג מי זה אייכמן, מה הוא היה וכו' וכו'. ואז שמעתי לראשונה את שמו, ואז התחלתי לחקור. 1932, אייכמן בן ה-26 באס-אס, 37, קצין באס-דה, 39, ראש המרכז להגירת יהודים ב-RSHA, 41, ראש המחלקה בגסטאפו לגירוש אוכלוסיית היהודים, אחר כך דרגת אוברשטרומבן פירר והרייך השלישי נפל. האם זכר האוברשטרומבן פירר בן ה-35, הממונה הראשי על הפתרון הסופי של בעיית היהודים, את ראשיתו, כחבר פשוט מן המניין בשורות האס-אס? את אייכמן ראיתי לראשונה ביום פתיחת המשפט, ביום שהוא הוכנס לראשונה. בתא הזכוכית. בתא הזכוכית. כשהוא הוכנס לראשונה, נדמה לי זה היה 11 לאפריל 1961. עוד יום משונה, כי באותו יום גגארין הקיף את, לראשונה עלה בספוטניק לחלל. זה היה עוד יום משונה מבחינה עיתונאית, כי באותו יום הוצאנו איזה 3-4 הוצאות מיוחדות, שאחת מהן בכלל לא עסקה באייכמן, אלא עסקה בטיסה של גגארין בחלל. מכיר את הגב הזה. זה הגב של אייכמן. הוא מתרחץ בעמידה, מאחורי כיור, וזה זכור לי, באותה תקופה שהייתי סגור יחד איתו בארגנטינה, בבואנוס איירס, בבניין מבודד, שבו טיפלתי בו במשך 9 ימים, וכמעט יום-יום ראיתי אותו בצורה כזו, במשך כל 9 ימים. התחושה החריפה ביותר שהייתה לי בזמן המבצע, זה אותן שניות כשהאיש כבר היה בתוך המכונית, כיסיתי אותו בשמיכה, החזקתי אותו בשתי ידיי על מנת לחוש אותו, וחשתי את הרעד ואת הלמות הלב שעמד להתפוצץ מרוב התרגשות, מפני שאני מניח שההתרגשות שלו הייתה מעל ומעבר לזאת שלי. ואת התחושה הזאת של האיש בידיי, אני לא אשכח אף פעם. נאמר לו מיד לאחר שהוא היה בתוך המכונית, נאמר לו בגרמנית, שלא יוציא אף מילה מפיו, אחרת חייב בסכנה. אתה מתכוון לאייכמן. כן, נאמר לא בגרמנית, והוא טען יותר מאוחר שהמבטא הגרמני של האיש שדיבר אליו היה מבטא שאמר לו מיד שהאנשים יהודים וישראלים. יותר מאוחר אמר גם שכל ימיו חשש, חרד וציפה לרגע שיתפס בידי ישראלים. הוא אגב חשב שמיד יארגו אותו. אנחנו יושבים באולם. המשפט לא היה מעניין כל הזמן. הוא לא הצליח לשמור על רמת עניין מתמדת. זה המשפט שכל הזמן הגישו אלפי מסמכים. אז המסמכים האלה היו מסמכים בעיקר נאצים. הרי הנאצים תיעדו כל מעשה שהם עשו. והנאצים רשמו ביום זה וזה, הגיעה רכבת עם 9,789 יהודים ממקום X למקום Y, ולקחנו את היהודים האלה והכנסנו אותם
מחנה מספר כך וכך, לתאי הריכוז מספר זה וזה וזה וזה, או טרומית כך וכך וכך, והפעלנו את המכונה מספר זה וזה וזה, ואת התנור מספר זה וזה וזה, וכמות האפר שנשארה היה כך וכך קילוגרמים כאלה, וכך וכך כמות זהב, וכך וכך כמות של משקפיים, הכל היה מתועד. והשופט היה אומר להאוזנר או לבח או למישהו אחר, אדוני, יעבור הלאה, המסמך הבא. הוא היה מגיש את המסמך ועובר למסמך הבא, ופתאום תפס את עצמי, מקשיב למסמכים האלה, וחושב שהדבר הכי נורא שיכול להיות, זה השקט והשלווה שפה כל העניין הזה מתנהל, שמישהו צריך אולי לקום ולצעוק, שפה צריכים כל מסמך כזה לקחת, למסגר, להקרין בכל בתי הקולנוע, שאנשים יראו מה בדיוק קרה שם. פה יש תמונה, רואים משפחה, אבא, אימא ושני ילדים באים לטרנספורט ורכבת. וזה היה על הגלה. אנשים חולים. זה הגלה. פה רואים אפילו סוס. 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 הגלה. ואנשים... האישה הזאת, יש לה הבעה כזאת מיוחדת. מה זה, כאב? כן, זיכו... עונה סגודו או פוקננטה יש. נבוכה לגמרי. מפני שאנשים בגטו או היו רזים ככה, כמו אצבע, או היו נבוכים. אני מבין שהרעב היה גדול. זה אי אפשר לתאר. אני בעצמי עכשיו לא יכולה להבין איך אני חייתי שם, איך אני נשארתי בחיים. עכשיו אני לא יכולה להבין ברעב כזה, בקור כזה. אני לא יכול לשים את האצבע על דבר ספציפי אחד. אני חושב שהמשפט... בתור מכלול, היה נקודת מפנה רצינית מאוד, אם לא מכרעת, באורח החיים שלי. אני זוכר שורה של אירועים שאני עברתי, אולי אני אציין שניים מהם. הרקע הוא שביתת מורים מתמשכת בשנת 61, אני הייתי תלמיד בשמינית בירושלים. אולי באמת דרך המיקרוסקופ של שתי ידויות שזכורות לי היטב היטב, זה עשוי להמחיש את כל המכלול. עדות אחת הייתה של יהודי שעלה ארצה כנראה בתנועת נוער ציונית סוציאליסטית חלוצית לפני השואה, והוא מגיע להונגריה להציל יהודים לפני שהתחילה השמדת יהודי הונגריה, ובמהלך הניסיון הזה הוא מגיע אל משפחתו, מגיע אל אחיו, שהיה יהודי דתי עם זקן ופאות, והוא אומר לו, הנה יש לי סרטיפיקט, אני יכול להציל אותך, אלא שתגלח את הזקן ואת הפאות, תלבש חולצה כחולה ובוא איתי. והאח אמר לו, לא, אני מאמין בצור ישראל, אני לא אעשה את זה, אני נשאר. לכאורה זה בדיוק היה מפגש, או למעשה אז היה מפגש בין שתי ההוויות שאני חייתי בהם, או בקונפליקט שבין שתי הדמויות. הציוני, החזק, המורד נגד האתמול שלו, ואותה דמות פתטית אפילו, של מי שתקוע באותו אתמול חסר שחר, שעומד ללכת כצון לטבח. אבל פה בעצם היה המפנה. כלומר, אותו יהודי שהערך של העיקרון ושל האמונה, וכל מה שהיה מעבר לזה, כן, פתח, התחיל לפתוח עבורי, את אותו פתח להיכנס לאותו עולם שאני מאמין היה חסר לי מאוד, ואני חושב שמאז משפט אייכמן הוא חלק מהזהות שלי, חלק מההוויה האישית שלי. דבר אחר הייתה עדות הרבה יותר מרגשת מבחינה אמוציונלית, שההשלכה שלה היא בכיוון אחר, או היא סוגרת את המפגש הזה. זאת הייתה עדות של יהודי מארצות הברית, פרופסור לפיזיקה או לאופטיקה, שהוא היה מהעיירה של אבי. אצלי ההוריי עלו ארצה בשנות ה-30, לפני השואה, כחברים בתנועה ציונית סוציאליסטית, והתגובה של... האווירה שבתוכה אני גדלתי הייתה של שתיקה. אצלנו בבית לא דיברו על הנושא הזה, כלומר שתיקה מאולצת. היה כבד, הוריי איבדו את משפחותיהם, אני גדלתי בלי סבים וסבתות,
מכל מקום, כאשר אבי קרא בעיתון על היהודי הזה, מסטויאנוב מגליציה המזרחית, הוא הזמין אותו לארוחת ערב אלינו. היהודי הזה היה בזונדר קומנדו. זאת הייתה עדות חזקה מאוד, חיים גורי כתב על זה במרחב אז. בין היתר הוא תיאר שבתהליך שריפת הגוויות הוא איבד את עצמו, איבד את זהותו, הוא היה נער בן 13, והוא תיאר את עצמו עומד מול השריפת הגוויות ורואה את עצמו שורף את עצמו. הוא עמד מהצד וראה את עצמו, מכניס את הגוויה של עצמו לתוך האש וראה, עמד מול הגוויה הנשרפת של עצמו. זה השאיר רושם אדיר, כן? אותו איש הגיע אז אלינו הביתה, לארוחת ערב בליל שבת, אני עמדתי ללכת לתנועת הנוער שלי, לערב שבת, ופתאום אותה דמות התחילה לדבר ולספר, אבי שאל על הרחובות בעיירה, על אנשים בעיירה, כן? מין התרפקות על המחזור, אם אתה רוצה. ואז הוא התחיל לשוחח איתי על ההתכוונויות שלי, על ה... עם הרבה חוש הומור ועם הרבה חריפות והיה דיון ושיחה מאוד נוקבת וזה היה, לי זה היה דבר מאוד קשה, מאוד חריף. הנה בן אדם שיצא משם. בצילום זה היה סכנה, היה שפרה. מה זה שפרה? זה היה אסור לצאת מן הבית. עוצר, כן. ורק גרמנים מבית לבית אמרו לאנשים לצאת לרחוב מבית מסוים אחרי שני ותפסו את ה... לקחו את הילדים ואת הזקנים ולאחרים היה אסור מוחלט להיות ברחוב. ואני נכנס לרחוב בלי... תגיד בפולנית, אני לא יודעת. בזזבולניה. בלי רישות. בלי רישות. בלי רישיון. כן. בלי רישיון. כן. ואני אצלו. כן, כן, גם כן ככה, ו... היינו בשער. וברח. בצד שני של השער, זאת אומרת בפנים. וברגע מסוימת שהייתה את האקסיה כבר על ידינו, אני פתחתי קצת את הדלת וכותפס את זה. כל קומינציה שאנחנו עושים, כל קומינציה. באיזה מקרה הייתם בסכנה גדולה מאוד? בסכנה גדולה אנחנו הייתם בבנקו פרדגסט. תחנת הרכבת. זה היה... יצאו הרכבת. יצאו למחנות ריכוז. זה צילום כזה. רואים קרון ואנשים מעמיסים את היהודים לקרון. כן. מפה ישר לאושוויץ. איך צילמת את זה? צילמתי את זה במחסן. Мне я сбил до полонит. О године 6 рано я пошел с работниками, которые работали поза геттем, пошел с ними там до працы. Я еще сховал в магазине. ב-6 בבוקר יצאתי עם הפועלים שעבדו מחוץ לגטו. והתחבאתי במחסן בתחנת הרכבת. ושם עוד מחסנו. do znaczy takiego baraku tam gdzie był cement i przez dziurę to ja machsan melet przez dziurę w drzewie der chor baec czekałem aż będzie tutaj akcja i czacie wychikiti aż ta akcja i zrobiłem zdjęcie jedno wycilam ty tmuna achat Ja wiedzieli, dlaczego tam chodzę mniej więcej, orytowali się, bo znali troszeczkę mnie, ale powiedziałem cicho, ja muszę iść i poszłem z nimi. Niemcy przychodzili dopiero o godzinie 8. Ani, a nasim, szalach, i tam alach, ty jadł pochoty o tyrki, my kiru o ty, zjadł lele krat ma ani olech, a walem szatku. A Germanii mi gił bierach bisywot 8. I ja musiałem czekać, ja zrobiłem te zdjęcia o godzinie powiedzmy 10 czy 11, to ja musiałem potem czekać, już tam nic nie było w tym miejscu, tylko dalsze wagony, ja już nie widziałem. Musiałem czekać, aż robotnicy skończą pracę o 7-8, wtedy, kiedy Niemców nie było, otworzyli mi magazyn i razem z nimi potem z powrotem weszłem do getta. את הצילום צילמתי בערך ב-10-11. אחר כך היו עוד משלוחים, אבל הם היו רחוקים ממני ולא יכולתי לצלם אותם יותר. אבל הייתי צריך לחכות עד שהגרמנים יסתלקו משם.
ובערך ב-7-8, כשאנשים גמרו לעבוד, אז הם פתחו לי את המחסן, וביחד איתם חזרתי לגטו. אתה היית בתחנת הרכבת רק פעם אחת? פעם אחת. למה? למה? זה היה משהו גדול גדול. הכניסה הייתה בלתי אפשרית, כי זה היה מחוץ לגטו. מחוץ לגטו. כן, זה מקום מיוחד לטרנספורטים. זה רק פעם אחת אני עשיתי אותו, אני לא רוצה יותר. היו צריכים את האנשים העבדו שם לקחת אותו באחריות שלכם. אם הם עשו את סיילפל שם ויש אחד מיותר, אז כולם היו הולכים. אף אחד לא רצה לסכן יותר מפעם אחת. אם היו תופסים אותך... תופסים מה? היו גומרים אותו. אני מקבל מדליה. מדליה מקבל. למה אתה מתכוון? היו הורגים אותו בצורה הכי הכי נוראית. בביתך היה רדיו. כן. השידור. כן. היו שומעים את השידור? בלי להפסיק, בלי הפסקה. כל הזמן. כן, ודאי. כי שני ההורים עברו את התקופה בצורה הקשה ביותר. איך? האמא הייתה באושוויץ. כמה שנים טובות, איבדה שם את כל המשפחה, מלבד האחות שהייתה איתה כל הזמן ויחד ניצלו. האבא היה כחייל בצבא הפולני, נלקח בשבי, ברח, שהה למעלה משנתיים לבד ביער, לבד, לבד. כך שאני חי עם זה, אני מגיל מאוד מאוד צעיר, עוד הרבה קודם. השואה אצלי לא הייתה משהו ארטילאי רחוק. שמשפט אייכמן פשוט חידד, מיקד, אבל לא יותר מזה. אמך עברה כמה שנים טובות, אמרת באושוויץ. טובות במרכאות כמובן, 3 או 4 שנים. היא עדיין חיה כנראה את הזיכרון הזה, לא? היא... כן, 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 לכל ספק. דברים מזכירים, חלומות. חיה, בפירוש חיה את זה. היא מתבטאת? כן, כן, היא מתבטאת. כשהייתי יותר צעיר זה היו רק... זאת אומרת, זה היה רק מצידה. גיל יותר מבוגר, זה כבר התחיל להיות אינטרס שלי לשאוב ולדעת, אבל היא מתבטאת כל הזמן, בעבר, גם היום. מה צורות הביטויים שלה? סיפורים שהיו? כן, זה יכול להתחיל מדבר... איזה לילה נוראי עבר עליי. חלמתי, ומתחיל מהחלום ועוברים לזה. זה יכול להיות מסרט שרואים, מסרט בטלוויזיה, זה יכול להיות מספר שהיא קוראת ומתגלגל על הסיבות, איך אומרים, להתחיל להדליק את זה, הסיבות יכולות להיות רבות וקטנות, ובזה זה מתחיל להתגלגל. ואתה חי, בזה אתה מכיר, אתה שואל, אתה מתעניין, וזה זורם. טוב, אני לא הייתי בדיוק חדש לכל הנושא הזה. למען האמת. בכלל, כל מה שקרה, הנאצים, מלחמת העולם השנייה, יותר מאוחר גם העניין של השואה. זה לא התחיל לסדר, אגב, עם העניין של השואה. אני גדלתי ברוסיה. בספרות הרוסית, מה שמודגש זה המלחמה עצמה, הפרטיזנים. אבל שם זה, העניין נראה לי באיזשהו מקום. אמנם בגיל קצת יותר מאוחר, זה נראה די סימטרי. בסופו של דבר, מהסיפורים של אבא שלי, שמעתי אחר כך מה הם עשו בגרמניה. אז הגרמנים עשו אותו דבר ברוסיה. הדבר הלא סימטרי היה העניין של השואה. וגם עליו, למעשה, גם בו התעניינתי כבר די הרבה זמן לפני שהתחיל משפט אייכמן. אף פעם לא הייתה לי אמא אחרת, כך שאני לא יכול להשוות, אבל אני חושב שיש איזשהו יחס מיוחד. קודם כל, יש יחס של הבנה. שוב, זה דברים שהיום יותר קל לי להגדיר אותם. תמיד היו במקום טבועים, היום יותר קל לי להגדיר אותם. זה אדם שעבר את הנורא מהכל. שדברים שלנו הם ברורים לחלוטין, כמו חיים, לחיות. שאצלנו זה ברור לחלוטין, השאלה הבסיסית היא איך לחיות. ואתה יודע שזה... זה בן אדם שהשאלה הבסיסית הזאת לא הייתה כל כך ברורה לו לחלוטין. ולאור זה אתה לומד להבין התנהגות, אתה לומד להבין קווי מחשבה,
בפירוש, זה משנה, היחס הוא לגמרי שונה מלאדם אחר שלא עבר, שאף פעם לא התמודד במתח כזה, בעוצמה כזאת, במשך זמן כזה, עם השאלה הבסיסית של להיות או לא להיות. בת כמה היית? סביבות ה-15. בת 15? בערך. אז כבר הייתה לך בגרות להבין מה שמדובר במשפט. בהחלט. משפחתך הייתה שומעת את המשפט? כן, בצורה מאוד ככה עקבית ורצינית. מהי הסיבה? מכיוון ששניהם היו במחנות ריכוז, באושוויץ. שניהם ניצולי שואה. גם האב, גם הם. גם האב וגם האם. לא, אני מתכוון שיש משהו שהגרמנים עשו לרוסים, והרוסים עשו לגרמנים. מצד שני, יש משהו שהגרמנים עשו ליהודים, ולא להפך. הוריך היו מעורבים, כמובן, הם היו יהודים, באיזו צורה? כמובן, הם חיו בליטא לפני המלחמה. אמי וגם אבי למעשה, שניהם יוצאי וילנה ובסביבתה, הנה אני זוכר בדיוק את המקומות. אמי איבדה את כל משפחתה פרט לאביה. אבי איבד את כל משפחתו. בכל זאת, המשפט היה איזו נקודה דרמטית במשפחה או לא? הוא היה נקודה דרמטית והיה מעניין גם לראות מה קורה כשהוא הסתיים והוציאו אותו להורג הרי, את אייכמן. למעשה, כמו שהוא אמר, ששישה מיליון יהודים לא יכולים לקטרג על אייכמן והוא משמש להם לפה, יצא גם מצב הפוך, שהוא כאחד שימש מודל שאפשר להאשים אותו ולטבוע אותו לעוד הרבה הרבה כאלה שעשו זאת. בסופו של דבר הוא לא עמד יחידי ועשה, אמנם יש לו זכויות... הוא אייכמן. אייכמן, כן. יש לו זכויות מיוחדות, אבל כששפטו אותו והפכו את המשפט למין מוקד כזה, זה לא היה בגלל שזה ה-X אייכמן, מכיוון שהוא מייצג תופעה מסוימת ואנשים מסוימים. והיה מעניין, אני זוכרת שאלה שלי ששאלתי, אם הם מרגישים איזו הרגשה של סיפוק או הנאה שהוציאו אותו להורג. הורייך. כן, אני שאלתי. זו הייתה שאלה שעניינה אותי. כל הנושא של פסק דין מוות, לגבי פושעי מלחמה, לגבי נאצים. ופה הייתה התשובה שדי הדהימה אותי. למעשה, מה שהבנתי, ומה שאני זוכרת כרגע, שמה שלהם היה חשוב זה המשפט עצמו, וכל התהליך של העלאת הדברים בפני עולם, ובעצם הוא, הפרט, אייכמן, איכשהו איבד את כל החשיבות, הוא תושטש. ומבחינה זו לא הייתה שום תחושה של סיפוק, או הנאה, או הרגשה טובה שהוא הוצא להורג. זה כבר לא היה משנה. זה כבר, זו לא הייתה הנקודה החשובה. אבי היה בצבא האדום, כל המלחמה. אמי הייתה בגטו וילנה, ולפני שהגטו הושמד, היא נמלטה עם אביה לפרטיזנים. והייתה למעשה פרטיזנית עד סוף המלחמה. יחד עם הפרטיזנים של קובנר? יחד עם הפרטיזנים של קובנר. היא נוהגת להיזכר בתקופה הזאת, עמך, בנוכחותך? לא כל כך, זאת אומרת... פחות או יותר בתקופה של משפט אייכמן, אני חקרתי אותה על מה שקרה. אתה חקרת את אמך בזמן משפט אייכמן. כן. ואחר כך, הפעם הנוספת שנזכרה בזה, אני חושב, כלומר, לפחות שאני יודע, זה שאשתי פעם שאלה אותה, אשתי צברית. איכשהו דיברנו על הנושא הזה, ואז היא סיפרה לה. אמך. כן, כמובן. אמך סיפרה לאשתך. כן. על מה? טוב, איזושהי אפיזודה, למשל, להמחיש את הזוועה, שמה... זה עוד באיזה... אני לא יודע בדיוק באיזה תקופה, זה כבר מנותק. אבל היה מקרה שהיא הייתה, הסתתרה באיזה בית של איכרים, ליטאים, איזה אישה, ואז... באו
ליטאים שהלשינו לגרמנים. באותה תקופה הליטאים, בעיקר נגד יהודים, שיתפו פעולה ברצון רב עם הגרמנים, הלשינו, בא איזה גרמני עם ליטאים, הוציאו אותה בלילה, זה היה חורף, לשלג, הפשיטו אותה, הכניסו אותה לתוך בור קרח. כמה פעמים כך טבלו אותה עם הראש, אחרי שהיא יצאה משם, אז הגרמני כנראה שהיה קצת יותר אומני במרכאות, אולי בלי מרכאות. לא אססניק. אינני יודע. אני לא חושב שיש הבדל משמעותי כל כך. ואמר לה לרוץ, אז היא חשבה שירו בה, אבל בסוף רצה ולא ירו בה. מה היה אחרי זה, אני כבר לא זוכר. כמעט שלא דיברו, ראיתי הרבה בכי. זה ראיתי. בזמן שמיעת השידורים. כן, זה ראיתי. אבל להגיד שהיה פחד, לא. זה אני לא יכולה להגיד. אולי להפך, הייתה מין תחושה של פיצוי קטן, פיצוי לנפש ש... גומלים, כאילו יש לנו היום כוח להחזיר מלחמה, אותה מלחמה ואותה פציעה ש... שסיפרתי קודם. כאילו יש דרך מסוימת לגמול. מה שאמרתי גם בהתחלה, כאילו לא היה חשוב כבר האיש, הייתה חשובה העובדה שאנחנו כיהודים שיושבים בעם, במדינת ישראל, מסוגלים להשיב מלחמה. אני דווקא, אפשר לומר, ילידת התקופה, אני בעצמי נולדתי במחנה ריכוז. אבל בבית אף פעם לא דיברו על זה. זאת אומרת, להורים בדרך כלל יש שתי גישות בעניין הזה, או לדבר כדי שהילד ידע, או לא להזכיר כדי שלא לפגוע בו ולא להשכיח את כל הדברים הקשים. וכך שבבית אף פעם לא דיברנו על זה, ולא הרגשתי שיש לי איזשהו קשר אישי, זה היה יותר באמת במישור הזה ש... שעבר דרך האוזנר, של העניין הזה הלאומי, הסמלי, שאנחנו כאן שופטים, שלהתייחס אישית לכל הדברים האלה בכלל קשר, אז זו בכלל בעיה של התייחסות לשואה, כן, אי אפשר, מה עוד שדובר שם בפשעים, בקנה מידה כזה, שזה לא משהו שאפשר לזדהות איתו על המקום. עכשיו זה היה... נולדת במחנה ריכוז, סימן שהורייך עברו את השואה בצורה קשה. איפה זה היה? אבי נספה באושוויץ, ואימי נלקחה כשהייתה בחודש התשיעי להריונה, היא בעצם הייתה ברכבת שהייתה בדרכה לאושוויץ, ומאיזושהי סיבה שהיא קוראת לזה נס, הורידו אותה בדרך לאיזה מחנה עבודה קטן שנקרא קטאו, ליד וינה, ואני נולדתי בשדה הגזר שהיא עדרה בו, ממש, אני שזה היה באחת לפנות בוקר, בזמן שהיא עבדה בשדה והוציאה גזר או שתלה גזר, אני לא יודעת בדיוק מה עשתה, נולדתי ממש במחנה ריכוז עצמו. הגדר הייתה ארוכה מאוד מסביב לבניין. זה היה גדר נאוקובו ויז'ניה. זה היה גדר מסביב לבית הסוהר. טרבוב גצ'ה. שהיה בתוך הגטו. קצ'ה ושדלניה. בזמן המשלוחים. ויז'ניה סוזו נא פונקט סבורני. בית הסוהר שימש כמקום איסוף. לא בשלניה. למשלוחים. יפתיב פילי קטוריה רבי מזיינשה. וכשאני צילמתי... תו ניסון ויז'ניוביה. תו סולוג'יה קטוריך שסבירהו נא בשלניה. הם לא אסירים אלה שצילמתי, הם אנשים שאספו אותם בשביל המשלוחים. נתם זיינשו נפשגועת. בתמונה הזו למשל. תכי פשבאתי שסדאזו, זה מתקה, תכתבוי כי... בדיצ'י. קרה מקרה שאימא של שני הילדים האלה... זוסטאו וסואנה. נשלחה. דיצ'י זוסטאו. והילדים נשארו בגטו. פה אתם התחתש בסואלי, על רז'ילי ליך. אחר כך גם אותם שלחו, אבל הפרידו ביניהם. קודם אותם ואחר כך אותם. נינזי נמי זברונילי ז'דום פבוז'נים. נשני פבוז'נים, תוני הפחודיות שפבוז'נים שני פבוז'נים. בין היתר אסרו על היהודים הדתיים. זה לא חשוב אם הם היו דתיים או לא דתיים. זברונילים נושיץ' ברודי. אסור היה להם לגדל זקן. והדתיים בטח. זה היה גדול. זה בבושנית הבו וילקי הצועי שבניין השיש. זרשנית. דתיים זה היה דבר היום ונורא לא לגדל זקנים. אז מה עשו? צוני זרבי, אני זרבי לי סבי סוסטצ'קי. על בשאלה. זרבי לי סבי תק הצועי. הם עשו ממטפחות או מצייפים, עשו משהו כזה, כאילו שהשיניים כואבות להם.
Prawie czego? Jest tak jedno zdjęcie właśnie, jak stoi jeden... יש לי כאן תמונה אחת של אחד, הפנים שלו קשורות. השיניים שלו לא כאבו, אבל הוא רצה לשמור על הזקן, להסתיר אותו. To jest pogrzeb. כן, זה לוויה. Ludzi, którzy umierali w getcie. של אנשים שמתו בתוך הגטו. To był początek, 40-41 rok. זה היה בהתחלה, בשנת 40-41. Potem tak masowo umierali, że codziennie dochodziło do 80-100 nieboszczyków. בתקופה יותר מאוחרת של הגט, ב-42-3-4 הגיע למצב כזה שהתחילו למות כבר 80 ו-100 איש ליום. תדי, תבוא זה מהו, ידנה, הגלה בוא זה מהו. הגלה אחת הייתה קטנה מדי. דובילי דוז'ה פלטפורמי, דוז'ה פלטפורמי, גדה עוד רזו מוז'ה בוא 20-30 טרופו חושב. הם עשו פלטפורמות גדולות שאפשר היה לשים בבת אחת 20-30 גביות. Miałam takie zdjęcie, ale niestety ono mi się zepsuło w ziemi. הייתה לי תמונה כזו, אבל לצערי התקלקלה לי באדמה. Tak, to jest takie zdjęcie, które zrobiłem jednej, bo mąż jej pracował w miejscu, gdzie można tu zjeść. הצילום הזה גם כן עשיתי לאיזו אישה, משום שבעלה עבד במקום שאפשר היה להשיג בו אוכל. Jak ja zrobiłem jej zdjęcie, to potem ten mąż mnie poczęstował. כשאני צילמתי אותו, אז אחר כך הבעל כיבד אותי. זו לא הייתה ההיתקלות הראשונה שלי בנושא השואה. כילדה קטנה אני שמעתי סיפורים, נתקלתי בעדויות. חלק מהעדויות והסיפורים היו בעקבות שאלות שלי, למה לי אין סבתא וסבא, למה לי אין דודים, ואמרו גרמנים, רצחו אותם, הרגו אותם, הראו לי גם חלק מתמונות, אבל זה לא היה סיפור שיטתי. קיבלתי מידע מאוד... חלקי. אני זוכרת שבמשפט אייכמן זו הייתה בשבילי כילדה פעם ראשונה התחושה שזה לא משהו שקרה בתוך העולם הקטן שלי וקשור רק למשפחה שלי, להורים שלי ולעוד מספר אנשים ששמעתי שהם השתתפו בכך, אלא שזה משהו בממדים הרבה יותר רחבים, שזה משהו שקרה לעם שלם. וזו הייתה תחושה מאוד בסיסית. אפשר לומר שמאז התחלתי לשאול הרבה מאוד שאלות, ואני לא הפסקתי לשאול אותם עד היום. זאת אומרת, אני ממשיכה לשאול. תמיד ידעתי על השואה, תמיד קראתי על השואה, תמיד מתוך הסבל של המשפחה, משפחת אמי, הייתי קרובה מאוד לדברים, ובכל זאת הדברים נשארו מילים בלבד. זאת אומרת, ידיעה, אבל לא הרגשה. והפעם היחידה שהיה לי נדמה שאני מבינה מדוע זה, שזה בעצם בלתי ניתן להפוך את זה למי שלא היה שם. מידיעה להרגשה הייתה באותה הסיקונדה של השתיקה כאשר קצטניק איבד את הכרתו. זאת אומרת, פתאום תפסתי ש... או שאנשים היו שם והם לא מסוגלים לחיות במציאות אחרת, או שהם לא היו שם והם לא מסוגלים בשום אופן להקים את המציאות הזאת בתוכם. לתחייה, לתת לקיום. עד במשפט אייכמן, כי דבריו נפיל מן הפלנטה הקרויה אושוויץ, יחיאל דינור, שינה שמו לקצטניק, כינוי לאיש מחנה ריכוז, סופר, כל ספריו על השואה, כל עולמו טבוע בחותמה. האם לא יש חיסון מפני כוחן של המראות ששבו ועלו כאן? ליד הפור. In the queue. אולי תקשה לי, מר דינור, אני אציג לך מספר שאלות, אם טוב הדבר בעיניך. Could I perhaps, Mr. Dinor, put a few questions to you if you will consent? President, of course, Mr. Dinor, please listen to Mr. Hausner and to me. Please be good enough. And remain where you are. כחייל בצהל עמדתי במצבים של מלחמה, ובמלחמה לפעמים אתה עושה דברים שלא היית עושה בחיים שלך בשום מצב, כי אתה עומד במצב של לחץ נוראי. אם אתה חייב לשלוח חייל החוצה, וקרה לי שנאלצתי באמצע הפרזה לשלוח חבר שלי החוצה, צוות תסתכל מה קורה כי אני לא רואה שום דבר. אז הוא יצא החוצה והסתכל, אבל לא פעם אחת, שלוש פעמים הוא יצא. וכל פעם זה, זה שליחה למוות. זה כאילו שאני אומר לבן אדם, קפוץ פה מהצוק הזה.
או שיש פה מטר, או שיש פה קילומטר למטה. זה גם כן יכול להיות. לעומת זה, אייכמן, כאן הנקודה, היה במצב הזה במשך 6 שנים. מ-1939 עד 1946, מי יודע אם לא לפני זה, עד 45. אז הוא היה במצב כזה 6 שנים. הוא חי ואכל ועשה צרכים, וכמו בן אדם, הוא עשה הכל. אבל הוא חי במצב שהוא יום יום שלח אנשים שהוא לא חשב שהם אנשים כנראה. הוא לא התייחס אליהם בכלל כבני אדם. הוא לא חשב על פרטים או על בודדים או על אימא או על... על ראש משפחה או על ילד. הוא מנע אותם, כתב טרנספורט ושלח, כתב טרנספורט ושלח. זה לטרבלינקה, זה לאושוויץ, זה לבירקנאו. את כל הדברים האלו הוא עשה מתוך זה שהוא היה במצב מסוים שלא אפשר לו לראות את האנשים האלה כבני אדם. ואני מאמין שהרבה מאוד נאצים ככה גם ראו את העניין. הם יראו את כל מי שהם שלחו אל מחנה ריכוז, הם לא ראו אותו כמי שהם נאלצו לשלוח אותו, אלא הם ראו אותו כמי שהם צריכים לשלוח אותו. זה רצוי מאוד שהם ישלחו אותו, להיפטר ממנו, הוא תת אנוש, הוא לא שווה כלום. אנחנו שמענו את המשפט במדיום של הרדיו. סקרן אותי מאוד בעיתונים לראות איך האיש הזה נראה. שבעולם של ילדים, אם אני מנסה להיזכר, המושג שאם אותו אדם אחראי עם שותפים לרצח של כל כך הרבה אנשים, האם הוא נראה גדול יותר? זאת אומרת, ענק ממדים יותר, שונה מאנשים אחרים, מה שונה בו? וכשהגיע העיתון הראשון וראינו אותו בתוך תא הזכוכית, אני זוכרת שכילדה הזו הייתה די הרזבה שמבחינת צורה חיצונית, הוא נראה לי אישית לא שונה בשום דבר. זאת אומרת, אדם שעומד ונשפט. הדבר שאני זוכר יותר מכל זה קודם כל את הכלוב הזכוכית הזה והפקיד הקטן שישב שם, שבשבילי הוא היה קונטרסט עצום לדמות שאני בתור ילד ובתור... לאור הסיפורים ששמעתי כשגדלתי, חיכיתי לראות את הארכי פושע, הארכי נאצי הזה, ופתאום זה מין כזה אחד שיכול היה לשבת בדואר או במשרד הפנים או לנהל או להיות איזה מורה בתיכון או משהו כזה בשקט, כתב לו רשימות, העיר לו הערות על מה שנאמר עליו, ומצד שני עומדים ואומרים את הדברים המזעזעים ביותר. וזה נראה לי פער עצום, שבשבילי היה ממש הלם. אני זוכרת ששנים רבות לאחר מכן, כשקראתי את הספר של איסר הראל, הבית ברחוב גריבלדי, נראה לי שאותה בעיה גם הטרידה את אנשי הביטחון כאשר הם תפסו אותו והרזיקו אותו בפרק זמן מסוים במעצר בית בארגנטינה, והם כל הזמן שאלו את עצמם, האיש הזה מגיב בתור אדם בינוני לחלוטין, הדרך התגובה שלו רחוקה מלהיות של סופרמן, שעמד ופיקד על מבצע ענק כל כך, והנה הוא נמצא בידינו, אבל גם אצלהם הייתה מעין הרזבה, מה הפך את האיש הזה לבעל כוח עצום כל כך. כיום, מתוך הסתכלות יותר בוגרת, זה לא בעיניים של ילדה, של חקירה בנושא, הוראה של הנושא, לימוד הנושא, המשך חקירה. נראה לי שהאיש פשוט היה בא כוחו של משטר שכל מה שאני מכנה, עולם בלתי שפוי, הפר בו לנורמה חברתית, והוא פעל בה. האנשים של אותה תקופה הם לא היו סופרמנים. ביקרתי אותו מספר פעמים בבית סוהר. הייתי אומר, הסקרנות האישית שלי הייתה ענקית. רציתי להבין מספר דברים. רציתי להבין, א', מי זה? מי האיש? ואולי אני אגיד פה דבר שלא יהיה כל כך נעים לישראלים, אבל בסופו של דבר הוא היה... גם קצין שקיבל עליו משימות ביצוע. אני באותו זמן גם כן הייתי קצין שקיבלתי עליי משימות ביצוע. והסקרנות הייתה רבה, לראות איזה מין דבר זה קצין גרמני.
מה זה? קצין נאצי. קצין נאצי. מה זה? מה זה איש אס-אס? מה היכולת שלו? מה היכולת השכלית שלו? מה היכולת שלו לעמוד בבעיות? מה היכולת שלו לפתור פתרונות? כלומר, הסקרנות הייתה רבה לא רק לראות או להכיר מקרוב קצין אס-אס שישמיד יהודים, אלא גם קצין נאצי כקצין נאצי. ולכן הלכתי אליו מספר פעמים. מעניין שהדמות שהתגלתה הייתה דמות די עלובה, אני מוכרח להגיד. דמות מה? די עלובה. עלובה? כן. כלומר, אם אני מסכם לעצמי היום את הסך הכל של האיש, אז אתה מוצא כמוהו הרבה מיליונים בעולם. והמפחיד אולי, שכל איש בעל כושר ביצוע בינוני פלוס, ואני לא חושב שהיה לו יותר מזה. בעל נאמנות לעקרונות או לויאליות, מהטיפוס הזה שאנחנו מוצאים הרבה מאוד אצל הקצין הגרמני, אולי אצל הרבה קצינים אחרים בעולם, יכול להגיע למצב ולמעשים כפי שהגיע האיש הזה. וזה אולי המפחיד, שאיש בינוני עם דמות די עלובה, עם כושר פסיכלי בינוני פלוס בסך הכל, בשום אופן לא יותר מזה, יכול להגיע למה שהגיע בלי שום איסורי מצפון. ואני מוכרח להגיד שלאיש בפנימיותו עד הרגע האחרון לא היו איסורי מצפון. המפגש היה עם האיש, עם האיש שישב בתא הזכוכית. כלומר, הניגוד העצום בין ההיקף של התופעה, של הפשע, ההיקף האדיר של הרצח הנורא מצד אחד, והבנליות האפסית כמעט, כן, של איש שכשהייתי רואה אותו ברחוב לא הייתי מסתכל עליו בכלל פעם שנייה. ומה שיצא מהאיש הזה, כלומר, אני לא חושב שבאותם רגעים אני שמתי לב למה קורה, אני רשמתי לעצמי הערות, אני זוכר. כלומר, אני הייתי תחת הרגשת האכזבה שאני לא שומע פה תיאורים, אבל אני חושב שלטווח יותר רחוק, דווקא למפגש הזה הייתה השפעה מאוד רצינית. כלומר, השאלה של איך זה יכול לקרות, השאלה של מה מצוי אצל האדם היחיד, כן, שמתפתח, או איזה פוטנציה שכשהיא מתממשת לאן שהיא עלולה להגיע. והאמת היא שמאותו רגע אייכמן, לגביי, לא היה חיה, לא היה מי ששייך לפלנטה האחרת. לגביי הוא היה אדם. אדם שחי על הפלנטה הזאת. אדם שהיה שותף להקמת בית החרושת, לרצח הזה. אדם שהפך, אם אתה רוצה, תהליך של התקרנפות. אבל שבנקודת המוצא הוא כמוני וכמוך. עם הנטייה לסטריאוטיפים, עם הנטייה לציית, עם הנטייה לברוח מאחריות, עם הנטייה לא להתייחס אל מציאויות בחיים בצורה ביקורתית ורציונלית. יש לנו הרבה צילומים בבית מבית הסוהר, ונהגתי להתבונן בהם לעתים קרובות מאוד ולהגיד לעצמי, לו הייתי פוגשת את האיש ברחוב, הייתי מתרשמת איש בינוני, די נעים, די נחמד, מבנה פנים סימפטי, ושאלתי את עצמי את השאלה במשך כל השנים שאחר כך, לעתים קרובות מאוד, כל פעם שראיתי את התמונה. מה הופך בן אדם למפלצת? לא הייתה לי תשובה. המשפט הבהיר לך את זה? לא. המשפט לא הבהיר לי כלום. זאת אומרת, השאלות בשבילי נשארו פתוחות לגבי גרמניה בכלל, לגבי האנשים שהיו מעורבים באופן אישי ברציחות. אף
פעם לא חשבתי שאני מסוגלת לבנות את הדמות הזאת, שיכולה להיות אבא אוהב, מסור למשפחה שלו, ובאותו הזמן לנהל רציחה של מיליונים. לא הבנתי אף פעם. אתם הייתם במשפט כל הזמן? לא, לא היה כוח. מספיק שני ימים. היית רק שני ימים במשפט? שני ימים. לא היה כוח. היה כוח. את היית במשפט? יומיים. ראיתם את אייכמן עצמו? כן. ידעתם עליו כבר בלודג'. ידענו. תמיד שהוא היה בלודג', לא הרבה פעמים שזכור לי. אז היה השפרה. היה אסור לצאת מן הבית. וכבר ידענו שיהיה איזו אקציה מאוד מאוד גדולה. זה ידענו. זה מלאך המוות. וכשראיתם אותו במשפט? אני רעדתי, פחדתי ממנו. עדיין מפחדת ממנו? כן. אפילו במשפט? אפילו במשפט, אפילו שזה היה סגור. פחדתי. אפילו שהיית במדינת ישראל? אפילו, אני שכחתי על הכל. אני שוב חייתי בגטו, שוב חייתי בלאגר, שוב ראיתי את האקציות, את האמא שלי ואמא שלו וילדים, והכל ראיתי. ופחדתי שעכשיו תור שלי, כי ראיתי אותו. ככל שאפשר לראות, התהפכו היוצרות לחלוטין. האם יכולים היו הנרי קלוס ואשתו, שם בגטו, להעלות מצב כזה על הדעת? רוס על דוכן העדים, אייכמן בתא הנאשמים. אבל במאבק בין האנשים לעברם יש יותר ממה שמסוגלת המצלמה להראות. הנרי קלוס, צלם מקצועי, מתעדה של השמדת יהודי לודג', לא צילם עוד מאז נחלץ מן הגטו ולו תמונה אחת. אף לא תמונה אחת. אייכמן, בואו נפשיב קומניה. הוא היה מולי. יצאו את שעסת מפרשם. להסתכל עליי כל הזמן. יצאו את שעסת מפרשם. כמו נחש. יא נניגו פרשם. אני הסתכלתי עליו, והלב דפק לי. הוא רעד, הוא לא יוכל לעמוד. נתנו לו כיסא. יש ש... תשיבה, תגנטיסטו, תשיבה. את הפחד, את הפחד, זה נשאר. יש שפוטילו לטח, שוב יקו שג'י. כל הכוח הזה, הלחץ, אחרי כל כך הרבה שנים, עוד יושב בבן אדם. ים, ים, אחרת... אני לא יכולה לשמוע את זה. יויש, צויש, זוצ'יש דניגו. יהיה לי חשק לקחת משהו ולזרוק עליו. אבל הרי אני הייתי בבית משפט. אמרו לנו, לעמוד בשקט, לא לעשות... אף הצגה. צאו גורם מנובלי, בו צאו ההיסטוריה, תכן צ'ולט. צאו ההיסטוריה, בו צאו אירוג'יני, תרופסיגו. תם, שתיש, תו שלא בבאו. תם תושעות בבאו. ידש ג'ישי. אבל רעדתי כולי. כי כל העבר הזה, ההיסטוריה של חמש השנים האלה, ההיסטוריה של כל המשפחה שלי, של הכל, שם זה נחשף מחדש. גם היום, למרות שאני כל כך הרבה שנים אחרי כל זה, שוב נזכרים בהכל. שוב אני... והוא הסתכל אליך ישר לעיניים. צאוי צ'אס פאס שאונם יה. תדבק נגו חולר אברהלה שיהיה כשושבים. הוא כל הזמן הסתכל אליי. כאילו שאכל אותו משהו שאני נשארתי בחיים. אני שונא אותה. אני פשוט שונא אותה. אני מתאהב אותו, אני מתאהב אותו כמו שאני מתאהב, אני פשוט לא אף פעם התייחסתי אליו כאייכמן, כאדולף אייכמן באיזשהו מסגרת, זאת אומרת, אצלי הכלוב הזכוכית הזה, התא הזכוכית אף פעם לא היה מלא באדם אחד, אף פעם לא ישב בו אדם אחד, ישבו בו הרבה הרבה יותר אנשים, ואף פעם לא ישבו שם בחליפה אזרחית אפורה, אף פעם לא. הם ישבו משהו בשחור חזק מאוד, אף פעם אייכמן כאדם אני, לא, אני אף פעם לא ניסיתי לבדוק, זאת אומרת, לנסות לבדוק מעבר אייכמן כאדם, כבעל משפחה, כמגדל ילדים, היחס שלי אף פעם לא היה, זאת אומרת, אף פעם לא בדקתי, לא בדקתי אותו רציונלית, אף פעם לא הסתכלתי על זה בעיניים רציונליות, בפירוש. כל מה שיש לדעת על אדולף אייכמן, שיר של ליאונרד כהן. עיניים בינוניות, שיער בינוני, משקל בינוני, גובה בינוני. סימנים מיוחדים, עין. מספר אצבעות, 10. מספר אצבעות הרגליים,
10. רמת משקל בינונית. למה ציפית? טלפיים, שיניים תוכנות בגודל ענק, רוק ירוק, שיגאון. Mein Kind hat mir gesagt, ich stehe in die Kinschur im Ghetto. Sagt sie mir, Mami, auf was du mir angetan, ich habe es dicke Sachen, mit vier Toren schießen. ילדתי אמרה לי עוד כשעמדנו בגטו ושאלה, אמא, מדוע הלבשתיני את בגדי השבת? הלו, לעיריות ולמוות מובילים אותנו. מביא לי בין גרוב שתיים דקות צמרכת. בוא שתיים מיר מבחתם, קומי אנטליכם. וכשעמדנו ליד הבור, עוד הוסיפה ואמרה, מדוע עומדים אנו ומחכים, הבה נברח. תמדרגתון, פרקנו ומפרי השיסן. הפניתי ראשי אחורנית ושאל אותי, במי לראות בראשונה? חבגונש גנטווח. לא עניתי דבר. הריז גטון פומיר, הגפיל דמריז פונקין, דקינט. עוד יגמיר הלצתי גשריל, והחציר גשוסן. לא עניתי דבר, הרגשתי איך שהבת נקרעת מעליי, הרגשתי קריאתה, זעקתה האחרונה, ושמעתי כיצד היא נורתה. noch hat mir genommen schießen dann geht dann drei geht dann paar dann um geht dann genommen schießen ich habe schon eine live ich net hier rosi und da fast bis da rotai ich schlag koach lishmo et ze da ist ja hay jetamit beinai tamit tamit אני לא יחידה, יש הרבה כאלה. שנה תמימה נמשכה השמעת העדויות. בסיומם הוצא אדולף אייכמן להורג. עשרות ישיבות, 108 עדים. שבו ונאמרו הדברים. בסרט הזה דיברו שניים מן העדים וכמה מן השומעים. זיכרונות שכבר החלו להיטשטש. לקחנו קופסה של עץ, ובפנים היה כולה ממרכת עם זפת. וצנצנות. כן, וצנצנות של ברזל. ואת הנגטיבים, את הרולים קטנים, היו בצנצנות. כל החומר חשוב מאוד, זה היה בקופסה זו. הפרנו את הבור גדול בארץ, באדמה, כן. היה קשה מאוד, כי היה כבר קר. זה לפני חורף כבר היה. וחפרנו את זה. מה שיהיה, מי שהוא, אולי המלחמה יגמר, ידענו כבר שזה לא כל כך ברור לגרמנים. אולי מי שהוא מהפולנים או מי יהיה, לא חשוב. אחפור את זה, ואז נשאל את ההיסטוריה. נשאלה הדוקומנטציה. כן, דוקומנטציה, כן. פיסקו טרנספורטי, פיסקו טרנספורטי. תישון, צה תישון, צה לוג'י, שוון הטרנספורטי. זה הכל טרנספורטים, זה אלפי אנשים שהלכו לטרנספורטים. זה אתה? אתה. מי צילם? שם, ברבם, יאבם דוג ומז'יק, זה ואתה, כי... אני לבד, היה לי קבל ארוך לצלם. אוטופורטרט. זה אתה אוטופורטרט עם קבל ארוך צילמת? תה. וזאת? תה, ז'ונה מויה. זה אשתי. אשתך. אשתך. אשתי, אומרים. אשתי, אשתי שלי. אשתך שלך. אשתך שלך. אשתי שלי. זאת אשתך שלך. זאת? זאת מויה ז'ונה. זה אשתי. זאת? תש. גם כן. זאת? תש. גם כן. זאת? תש. זה פשוט תש.